פעם אחת הייתה צפרדע שרצתה להגיע לקצות הקשת. וואו, איזה קשת יפה, בא לי להגיע לקצות הקשת. היא הלכה והלכה עד שהיא פגשה את הג'ירפה. היי, ג'ירפה, את יכולה לראות איפה קצות הקשת? כן, זה שם. הצפרדע הלכה לכיוון שג'ירפה הראתה לה ופגשה ברווז. היי, ברווז, אתה יודע לאן ללכת לקצות הקשת? הצפרדע המשיכה ללכת ופגשה חמור. היי, חמור, אתה רוצה ללכת איתי לקצות הקשת? בוודאי, למה לא? מה נעשה? אל דאגה, אני אשפריץ עליו מים. היי, אני רואה את התיבה. היי, מעניין מה יש בתוכה, בוא נלך. לא, חכה, נשמור את זה לילדים העניים בבית.